אנשים הקרוב זה צ'ופה, אני מיכל, היום אני אעשה לכם את הסרטון מה בתיק שלי, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז זה התיק שלי, כמו שאתם רואים הוא ורוד, כי אני מאוד אוהבת ורוד, ויש לו פה כזה פפיון, וכן פה יש ריץ' ראץ' גם, והנה אני פותחת אותו עם הריץ' ראץ'. אוקיי, הדבר הראשון שיש לי זה אוזניות, מוזיקה, כן? יש לי את הארנק שלי, שיש בו כמובן כסף וכל מיני כרטיסים למיניהם. יש לי פה נר, אם אני אתקע במקום חשוך, אז אני אדליק נר ואז יהיה לי אור. פנקס, סתם לרשום דברים, וכמובן שגם עט. יש לי פה בובת ברץ, כי מי שלא יודע, אני ממש אוהבת בובות, במיוחד ברץ, ויש לי אוסף. היא קמה המזל שלי, אז אני באמת לא יכולה להיפרד ממנה. בייבי ליפס, כן, לחוט לשפתיים, בצבע ורוד. יש לי פה שלט לטלוויזיה של הוט, לא, זה לא פרסומת להוט, פשוט יש פעמים שאני אצל חברות שלי והן לא מוצאות את השלט לטלוויזיה, אז אני פשוט מוציאה את השלט שלי. יש לי פה כתר, כי לפעמים אני אוהבת להרגיש אקסטרה יפה. כן, אני שמה את זה כשאני מרגישה שאני מלכה. יש לי פה עכבר למחשב, כי לפעמים חברות שלי גם מאבדות את העכבר למחשב שלהן. מאבדות הרבה דברים. מבשם לגוף של ויקטוריה סיקרט בריח וניל, מאוד אוהבת. נשים אותו עכשיו עליי. זה ריח. יש לי פה אצטרובל, יש לי קטע עם אצטרובלים, אני ממש אוהבת שאם נגיד אני עושה תמונה, אני אוהבת שברקע רואים אצטרובל, זה מוסיף לאווירה, זה נראה מאוד סתווי. והדבר האחרון שיש לי בתיק, אין לי יותר כלום, זה בעצם פוסטר של האחת והיחידה, הביוטי גורו האולטימטיבית, שזאת כמובן בטני מוטה, תראו איזה יפה היא. כן, אני פשוט אוהבת לקחת את הפוסטר הזה ולתלות אותו על הקיר ולהתפלל אליה, כי אני באמת מאמינה בה. רגע, אני רואה פה עוד משהו. טוב, אז שיהיה לכם יום נפלא, ביי!